שלום גדעון כהן. שלום, דוקטור אורי מילשטיין. אנחנו שוחחנו כמה פעמים על מורשת אביך דוקטור יהודה כהן, שאתה פועל, אפשר להגיד, להפיץ את מורשתו ולהנציח את זכרו, ואנחנו נשוחח היום על מיתוס המהפכה הצרפתית והשלכות לגבי ימינו והמיתוסים של ימינו. בבקשה. תודה אורי. אני מרגיש כבוד שמנפץ המיתוסים שאתה הנחה. ביקשת לשמוע ממני על ניפוץ של המיתוס של המהפכה הצרפתית. ושאלנו ככה את השאלה, מה זה מעניין אנשים היום? משהו שקרה לפני כל כך הרבה שנים. אז ניסיתי, אולי בהתחלה אני אומר כמה מילים לגבי מה אפשר ללמוד מהשיחה שיהיה רלוונטי כאן ועכשיו. מהשידורים שלך והמחקרים שלך אני למד שלמילים יש כוח חזק. הוא משפיע על המציאות. וכל מיני דוגמאות אני לומד ממך. למשל, כשצה"ל אומר לממשלה שהחמאס מורתע, אלה מילים, אבל הם משפיעים על המציאות. כשדובר צה"ל אומר לציבור ש-99% מהמתקפה האיראנית נבלמה, אז גם זה משפיע מאוד, מרגיע ומעצים, זה משפיע על המציאות. ואנחנו יודעים מה קרה כשהמפגינים באוניברסיטאות בארצות הברית טוענים וצועקים שישראל מבצעת רצח עם. זה משפיע מאוד מאוד חזק על המציאות. אבל מה שעוד אני אלמד ממך זה שהכוח הזה של המילים הוא מוגבל. אתה אוהב לצטט את המשפט, אני חושב שזה מתהילים, אמת מארץ תצמח. המציאות בפועל היא זו שקובעת לאורך זמן. והמחקרים של אבי, זיכרונו לברכה, דוקטור יהודה כהן, עסקו בסקופ הזה, בסקאלה הזאת של הסתכלות על מאות ואפילו אלפי שנים של היסטוריה אנושית, ומה באמת קובע לאורך זמן. ואנחנו ננסה לגעת עכשיו בנושא של ניפוץ המיתוס של ה... מהפכה הצרפתית. אז כמה ננסה נערך לקראת הטיול המסע האלונקות הזה, איך מנפצים מיתוסים, מה צריך להכין לקראת ניפוץ מיתוס. קראתי לזה שצריך לשחרר קודם כל חבל, ללמוד מחדש. אני רואה אותך כותב את מה שאני מדבר, ואני רואה אותך בכל ראיון שאתה עושה, שאתה מסכם לעצמך את תמצית מה שאתה לומד. אתה ממש נערך ללמוד משהו חדש, למרות שאתה עם המון ניסיון ולמדת המון, ואתה כל הזמן ערוך ללמוד דברים חדשים. ואני חושב שגם הצופים כאן שלך יכולים לקחת דוגמה מזה, שכל הזמן ללמוד משהו חדש, זה הערכות ראשונה שצריך לעשות לקראת מסע לניפוץ המיתוס של המהפכה הצרפתית, וגם במקרה הזה. הדבר השני, קראתי לו שבוא נמלא את הממיות שלנו בסקרנות. כי אתה כל הזמן שואל שאלות, כל הזמן מתעניין. אתה לא שוקט על שמריך. וגם זה מבחינתי דוגמה שאתה נותן לאיך להיערך לקראת ניפוץ מיתוס, ולא חייבים לנפץ כל מיתוס, אבל מיתוס שמסתבר שהוא לא מבוסס על עובדות, או ההפך מנוגד לעובדות, אז הסקרנות כאן עוזרת לנו. וכמובן כדאי להיות מוכנים להיות מופתעים.
וכאשר אנחנו מנפצים מיתוס, אנחנו בעצם עושים איזשהו שינוי במשהו שהוא מקובע אצלנו. קראתי לזה האתגר של לוותר על הקיבעון המחשבתי שיש לנו. משהו קוגניטיבי או רגשי שידענו אותו בוודאות מהרבה מאוד שנים, וזה כל כך ברור לנו שזה ככה. כן, מישהו יגיד לנו שהשמש ירוקה, זה ממש יהיה מופרך לחלוטין. והרבה מאוד דברים אנחנו רואים את זה כאילו כמו שאנחנו מבינים שהשמש ירוקה, כחולה, צהובה. אז איך אנחנו בעצם יכולים להבין מה זה ניפוץ או יציאה מקיבעון מחשבתי שיש לנו? היה מהפכה צרפתית. כולם יודעים שהייתה מהפכה צרפתית. מה, איך אנחנו יכולים לנטרל את זה? ואיך זה משפיע גם על מה שקורה היום? אני, ברשותך, אורי, רוצה לתת דוגמה רגע ממה שלמדתי מפאנל הג'וקרים שלך במוצאי שבת. אני קורא להם ג'וקרים, כי הם, בעיניי, הם מזריקים מיץ אומץ למחשבה שלנו. מה זאת אומרת מיץ אומץ? איזה אומץ? האומץ לבחון מחדש אמיתות שהן מקובעות אליהן, אצלנו. אם אתה יודע שבמדינת ישראל יש את הצבא החזק ביותר במזרח התיכון, אז זה יכול להיות גם אמת, אבל זה גם יכול להיות איזושהי מחשבה שמקובעת אצלנו מילדות, אבל היא לא מבוססת על המציאות. האם אנחנו מוכנים להיות אמיצים ולבדוק מה אמיתי כאן ומה לא? שוב, לא בטוח שכל רעיון עתיק שיש לנו הוא לא נכון, אבל השאלה אם אנחנו אמיצים מספיק כדי לבדוק אותו מחדש. טוב, אז בוא ניגש למהפכה הצרפתית, אחרי שנתת את המבוא הזה. כן. אז אנחנו בעצם בשיחה הזאת, אנחנו נבין קודם כל, או נשים לב מהם הסימנים לכך שלא הייתה בעצם מהפכה צרפתית. אני לא אנסה להוכיח כאן לכם שלא הייתה מהפכה צרפתית, אבל אני אראה סימנים, בגלל שיש לנו בממיות שלנו מיץ אומץ עכשיו, לבחון דברים מקובעים, אז סימנים כאלה, מדוע אפשר לומר שאולי לא הייתה מהפכה צרפתית. אחרי כן, זאת אומרת, אנחנו נבדוק שאולי לא הייתה, אולי לא הייתה, ואז ננסה להגיד, כמו שיכולים לבדוק, אולי צהל הוא בכלל לא צבא מקצועי, אלא מיליציה ברמה נמוכה. אם נשק יתקדם. כן. שלא מתוחזק כנראה מספיק טוב, בגלל שבימחים לא מצאו מספיק, איך זה יקרה, אמצעים לראיית לילה וכו'. זה דברים מהסוג הזה שאתה מרבה לדבר על הדברים האמיתיים שמשפיעים על החיים שלנו. אני כאן מדבר לכאורה על משהו שלא משפיע על החיים שלנו. זה משהו שקרה בהיסטוריה, בכלל במדינה רחוקה, מעבר לים. קודם כל, אבל עוד משפיע על החיים של דברים שלנו, כי המהפכה הצרפתית נחשבת לאירוע שהביא את הדמוקרטיה ואת החירות לעולם, בכל אופן למערב, והדמוקרטיה קיימת אצלנו, ואז צריך לבחון אם בכלל הם הביאו את הדמוקרטיה, ואם בכלל יש אצלנו דמוקרטיה. זאת אומרת, צריך לבחון את שאלת הדמוקרטיה. אולי כל הסיפור של הדמוקרטיה הוא מיתוס. עלית כאן על העיקר שבעיקרים, וזה יהיה בסוף השיחה, הדברים יתבהרו באמת. בכל מקרה, כדי לבנות את הפירוק המיתוס הזה, מיסוס המיתוס הזה, עוד פעם, כמובן, זו תזה שאבא שלי חקר 15 שנה את הקבוצות האירופיות, ביניהם, אחד מהם
זה היה הצרפתים, וזה תזה שהוא מציע. אתם יכולים להסכים אליה או לא להסכים אליה, זה החלטה שלכם, אבל בואו נסייר בתזה הזאת, מה היא אומרת. אבל כדי להבין את זה טוב, אנחנו נתחיל, אחרי שנראה את הסימנים האלה, מהם תהליכי העומק שעברו אצל הצרפתים במאות שנים שחלפו מאז שהם התגבשו לכדי קבוצה ברורה. ומתוך תהליכי העומק האלה, נגלה מה שאבי קרא לו שפת המהומות האלימות של הצרפתים. זה איזשהו פיצ'ר תרבותי ייחודי לצרפת, לצרפתים. באנגלית זה מופיע, הספרים שלו הם באנגלית, אז אני רק מדייק את המינוח שהשתמש, The Language of Rioting, שפת המהומות. אני כתבתי לזה שפת המהומות האלימות, כי הן היו אלימות לחלוטין, והן עדיין אלימות. וזה מין שפה פוליטית שהצרפתים פיתחו לעצמה בעקבות תהליכי העומק שקרו אצלהם במהלך ההיסטוריה, תהליכים ייחודיים שקרו במיוחד רק אצל הצרפתים. ואחרי כן אנחנו ננסה להבין מתי ואיך בעצם רקחו הצרפתים את המיתוס שבעצם הייתה מהפכה הצרפתית. מדוע הם עשו את זה? כל השאלות האלה יהיה לנו קל לבחון אחרי שנראה את הנקודות הקודמות שתיארתי, ואז ננסה להבין באמת הצרפתים כאן ועכשיו קצת ראייה מפוקחת של המצב שלהם, למשל מקומם במועצת הביטחון של האום, ולהבין קצת יותר אולי נקודת מבט גיאו-אסטרטגית, שבה הצרפתים משחקים תפקיד מאוד משמעותי, ועל סמך מה הם משחקים? על סמך אותו מיתוס של המהפכה הצרפתית. אז נתחיל בכך שהצרפתים מדברים על זה שהייתה מהפכה צרפתית, לכאורה לוקחים את התאריך של 14 ביולי 1789, פרצו את הבסטיליה ושחררו, ובעצם אחר כך ערפו את ראשו של המלך לואי ה-16. כל התיאור הזה, הרי זה מגוחך שמישהו בא, אחד, גדעון, בא לדוקטור אורי מילשטיין ואומר, לא הייתה מהפכה צרפתית. את כולם יודעים שהיה 14 ביולי, והייתה בסטיליה, וערפו את ראשו של המלך, אז מה זה השטויות האלה שלא היה מהפכה צרפתית? אז אמרנו, יש לנו מיץ אומץ, ובואו נבחן רגע את הדברים, עוד פעם, לא בהוכחות, אלא רק סימנים, מדוע יכול להיות שלא הייתה מהפכה צרפתית? אז נקודה ראשונה זה הבסטיליה. חומות הבסטיליה נפרצו על ידי המון זועם בפריז של 1789. בהחלט, זאת עובדה היסטורית, היא קרתה, ואין ערעור על העובדה הזאת. אבל אורי, ספר לי, האם לימדו אותך כמה אסירים שוחררו בבסטיליה, בפריצת החומות של הבסטיליה? כמה? 25. זה מה שלימדו אותך, אני... לא, זה ניחוש. לא לימדו אותי, לא לימדו אותי את הנושא הזה. לא לימדו אותך, ואני חושש שזה משותף להרבה מאוד מהצופים שלנו. לא לימדו אותנו, מכיוון שזה כמו שאתה מראה בהרבה מאוד ניפוצי המיתוסים שאתה עושה, ניפוץ המיתוס של הלמד ה' למשל, אתה אומר, בהחלט היו 35 אנשים, והם נהרגו כשהם הלכו לגוש עציון, אלה הם עובדות היסטוריות, אתה לא אומר ששיקרו את הכל, אלא מה? לא סיפרו את כל המצב, וכשמספרים ומראים את כל התמונה, אז התמונה אחרת לגמרי. אז מה המצב בנושא הבסטיליה? לפי המחקר של אבי, שנסמך על מקורות משניים, כמובן הוא לא הלך ובצרפתית חקר את החומרים המקוריים שנשארו מ-1789. מסתבר שהיה אסיר אחד בלבד,
בבסטיליה, שהיה כלוא אז כשפרצו את חומות הבסטיליה. כלומר, אם רצו לשחרר את כל האסירים הנאנקים תחת העול של המלכות האכזרית הצרפתית, אז זה לא השיג שום מטרה מהסוג הזה. תכף אנחנו נדבר על מה המוטיבציה שלהם לעשות את זה, אבל זה נקודה אחת. נקודה שנייה... רגע, אבל יש לי שאלה אליך. כן. הרי הבסטיליה בעצם זה בית סוהר. ובבית סוהר עוצרים כל מיני אנשים, אבל בעיקר פושעים. לא היו פושעים בכלל בצרפת לפני המהפכה הצרפתית, היה רק פושע אחד ואותו שחררו. הרי בכל זאת, יש פושעים ויש בתי דין ואוסרים אנשים. אז איך זה קרה? אתה כאן הפגנת שני דברים, אחד את הבורות שלי והשני את הסקרנות שלך, כי אתה לא מסתפק בזה שאני מספר לך מה העובדות שאבי מצא, אלא אתה חוקר ובודק לראות אם זה מתאים עם ההיגיון ועם הדברים שאתה יודע. אבל הבורות שלי זה שאני אמרתי את זה ברעיונות קודמים איתך, אני לא החוקר עצמו, אבי היה החוקר, אז אני לא מתמצא ולא מסוגל לתת לך מענה לכל שאלה, טובה ככל שתהיה, בנושא. וזו שאלה טובה שאני אגב, יכול לבדוק אותה. יכול להיות שהם היו בבתי סוהר אחרים, לא כן, בפלסטיניה. כן, אבל אנחנו מנסים לא להיכנס עכשיו להשערות. זו שאלה טובה, ובואו נשאיר אותה פתוחה, שאלה טובה שצריכה להיבדק. בכל מקרה, דרך אגב, אם הצופים שלנו מלאים, כבר לגמו מיץ אומץ, הם יכולים בעצמם לבדוק את השאלה המסקרנת הזאת, ואולי להעלות תשובות משלהם. אני יכול לבדוק את זה יותר לעומק בספר של אבי, שיצא ב-2011, כמו שאמרתי, באנגלית, במסגרת סדרה של 10 ספרים על 10 קבוצות אירופיות. הוא סקר כל קבוצה 1,500-2,000 שנה בהיסטוריה שלהם, מצא את המאפיינים המיוחדים שלהם, ועד כמה הם גם לאומיות שתורמת או לא תורמת הנה, אני לאיחוד רוצה האירופי. לשאול אותך, אם עכשיו אני פותח את גוגל ושואל שאלה בגוגל, כמה אסירים שוחררו בתאריך הזה מהבסטיליה, יגיד, ייתן לי תשובה רק אחד? אני לא יודע. לא, אני לא בדקתי את זה. לא בדקת. לא בדקתי, ואני מזמין את הצופים אחר כך לבדוק את זה, אבל... מעניין רגע, בוא ניקח את זה בחשבון, שיש כאן בן אדם שחקר במשך 15 שנה קבוצות אירופיות, עשה פוסט דוקטורט במכון דיוויס באוניברסיטה העברית, סיפרתי לך על זה, ופרסם את זה בספרים, ספרי מחקר אקדמיים. בוא נניח שמה שהוא מצא יש בו מן הממש. אחר כך אפשר יהיה לבדוק ולעשות ביקורת גם על התזה שהוא הציג. הרי שום תזה לא חסינה מביקורת. אבל בואו רגע נמשיך לסייר בתזה הזאת. מה נמצא? עוד פעם, זה לא דברים שנאמרו כלאחר יד. מדובר בספרי מחקר היסטוריים שאבי עיין בהם, קרא בהם, ציטט מתוכם, יש רשימה ביבליוגרפית מלאה שלהם, ואפשר תמיד לבדוק את אני כבר מודיע לך, הביסוס. אבל אני בניגוד לך פתחתי את הגוגל ויש אייטם, נפילת הבסטיליה. למרות העובדה שבזמן כיבושה היו כלואים בבסטיליה רק 7 אסירים. אז קודם כל, אני יכול להיות שזה טעות ומה שכתב אביך זה נכון, אבל גם 7 זה מעט. גם אוקיי. 7 זה, אני שתיארתי לעצמי שמעט, אמרתי לך 25. 7, אתה אומר 1? רגע, תן לראות אבל יותר זה. נפילת הבסטיליה 14 ליולי הייתה התפתחות מכרעת מהלך המהפכה הצרפתית, ובהמשך שימשה סמל המהפכה, למרות העובדה שבזמן כיבושה היו כלואים רק 7 אסירים. אוקיי, okay. קח בחשבון, אורי, שיכול להיות שאני לא קראתי היטב את הדברים שאני מביא מפיו של אבי, אבל אני לא חושב שהדבר, הנקודה הזאת היא שהיא חשובה, אבל היא לא מהותית. לשאלה, האם הבסטיליה היא הסמל של איזשהו אירוע שרוצים לשחרר מדיכוי,
בגלל זה פרצו את חומותיה כדי לשחרר את האסירים שכלואים שם, אז זה לא, בוא נגיד, זה מכשיל את השאלה האם באמת היה כאן אירוע שקוראים לו המהפכה הצרפתית, או שזה רק מיתוס. כן. נעבור לנקודה שנייה ברשותך. האם ערפו את ראשו של המלך לואי ה-16? האם זו עובדה נכונה? כן, זאת עובדה נכונה מבחינה היסטורית, לא יודע אם שמחים על זה או לא שמחים על זה, אבל זה מה שקרה. אבל אם אנחנו מסתכלים על התמונה הרחבה של האירועים שקרו לפני ואחרי עריפת ראשו של לואי ה-16, יש שאלה אחת שלא כל כך נשאלת בהקשר לזה, וזה, זה אתה בטח יודע את התשובה, איזה משטר אימצו להם הצרפתים כעבור עשור מהאירועים האלה של עריפת ראשו של לואי ה-16? קיסרות של נפוליאון. קיסרות. לא רק זה, אלא שעד היום הצרפתים יש להם נטייה לשלטון חזק וריכוזי. היום הוא כמובן שלטון דמוקרטי, כמו שרוב המדינות המערביות הם נוהגות, אבל יש שם נשיא סמכותי מאוד, הוא חזק, הוא נבחר לחמש שנים, אפילו לא ארבע, חמש שנים, הוא ממנה את הממשלות שלו כמובן בתור משטר נשיאותי, והוא חי בארמון. שמת לב לדיסוננס הזה? שהם רצחו את המלך שלהם, והנשיא שלהם חי בארמון האליזה. זה אפילו, זה קצת עלול לתרום למי שרוצה להגיד שהם עשו מהפכה כנגד המלוכה. תגיד לי, מי שרצחו את כל המשפחה של המלך זה המהפכה הקומוניסטית. והממשלה הקומוניסטית, נניח מזכיר המפלגה, סטלין, ולפני זה לנין, הם לא חיו בארמון, נכון? או שהם גם חיו בארמון? נגיד הקרמלין, הארמונות, הקרמלין שם היה ארמון או לא ארמון? זה אני לא יודע. אתה יודע? אני לא עסקתי בכלל במחקר בנושא הזה, זה נראה לי מקום מבוצר מאוד שמתאים לארמון, אבל אבי לא חקר את הרוסים, הוא חקר 10 קבוצות אחרות באירופה, וזה נכון למשל שהמלכה או המלך היום בבריטניה, הם ממשיכים להיות, לחיות בארמון ולהיות בראש המדינה, אבל מי שבפועל נבחר בבחירות דמוקרטיות, זה ראש ממשלה שגר בדאונינג 10, נכון? נכון. והוא, זה ממש מקום צנוע, הוא כמובן מביא את הרהיטים שלו, לא יודע, משהו כזה, כשהוא מתמלא, וכשהוא עוזב, אז הוא עוזב, הוא לא חי בארמון, ואין גינוני מלוכה כלפיו. לעומת זאת, הנשיא הצרפתי חי בארמון האליזה, וזה תופעה שעוד פעם שמה סימן שאלה לגבי עד כמה מהפכה הייתה כאן. זה מעניין, אתה הכרת את דוקטור יצחק נוי, שמעת את שמעו? לא רק שהכרתי אותו, אלא בשנות ה-50 שנינו היינו בצנחנים, ואני הייתי המפקד שלו. וואלה. אז דוקטור יצחק נוי, הייתה לו בשנים רבות עד ערוב ימיו, הייתה לו תוכנית ברשת ב' שבת עולמית. ושם הוא היה לא פעם ולא פעמיים, ושמתי לב לזה, כי אהבתי להקשיב לתוכניתו היפה, וסוקרת קול. הוא היה מגיע לדיונים על המלוכה הבריטית, שים לב, זה המלוכה הבריטית, זה לא הצרפתים, וכל פעם הוא היה מציין שבעיתונות ובמדיה הצרפתית יש עניין רב בכל האינטריגות שיש בתוך בית המלוכה הבריטי. והוא היה תמה, איך זה הצרפתים שהם סילקו את המלך מאצלם, מה הם מתעניינים כל כך במלוכה הבריטית? אז זה עוד איזה
משהו מעניין לגבי החשיבות של הריכוזיות וההסתכלות על מי שמוביל את הצרפתים בתור גורם סמכותי וריכוזי, שזה לא מתאים למתכונת של מהפכה דמוקרטית שמנסים לצייר את מה שקרוי המהפכה הצרפתית. אתה יודע, לעניין הזה אולי כדאי להזכיר שנכון להיום כאילו המלך זה הנשיא, אבל אין לו שום סמכויות של שלטון, אבל עדיין יש לו נגיד סוג של ארמון, זאת אומרת בית מפואר וכיוצא באלה. מה שמעניין, נשיא המדינה הראשון היה פרופסור חיים ויצמן, אבל הוא בכלל לא היה בירושלים, אלא הוא היה במכון ויצמן, שם באיזה דירה, יכול להיות שדירה יפה. אבל מה שהכי מעניין זה הנשיא השני. והנשיא הצריף, השני, הצריף של בן צבי, כן. היה לו צריף, ואמרו לו, איך זה צריף? צריך להרחיב אותו לפחות, בשום אופן לא, בשום אופן לא, שזה כשלעצמו מעניין, לעומת יותר מאוחר עד היום, שאותם אנשים, לא רק הנשיאים שלנו נמצאים בארמון, גם ראשי הממשלה, יש להם יותר מארמון אחד, אחד בירושלים ואחד איפה במקום מגוריהם, נגיד ברעננה או בקיסריה. כן. בכל מקרה, אם אנחנו נחזור רגע למיקוד שלנו על המהפכה הצרפתית, הייתי שואל שאלה שלישית. לא היו הוגי דעות בסוף המאה ה-18 שהטיפו לחירות, שוויון ואחווה? הרי זה היה המוטו של המהפכה הצרפתית, כמו שאנחנו למדנו בבית ספר. היו הוגי דעות כאלה, הרי זה לא יכול להיות שזה המצאה. לא המצאה? זה אמת לאמיתה. אבל מצד שני, האם אתה יודע מי השליט לראשונה דמוקרטיה בצרפת? ומתי זה היה? זה אני ניחוש? לא יודע. אז מסתבר שזה היה גורם חיצוני. ב-1870 ביסמרק, אחרי שהוא כבש את פריז, הוא היה משוכנע כפרוסי שרצה לדאוג שצרפת תישאר חלשה בתור אויבת עיקרית שלו בהיסטוריה. הוא היה משוכנע שדמוקרטיה תחליש את צרפת. אז הוא כפה עליה דמוקרטיה, ולפני כן הרי היו מלכים ואפילו קיסר נוסף. זה ממש לא... הדמוקרטיה לא הייתה תוצר של המהפכה הצרפתית, so called. ועכשיו ניתן את הפאנצ'ליין, עוד פעם, לא כהוכחה, אבל כסימן מעיד שיש לנו כאן משהו חשוד. שאלה, לא היו מהומות אלימות בפריז ב-1789? בטח שהיו. אנשים נהרגו, מהומות קרו, דיווחו על זה בהיסטוריה, זה לא משהו. אבל מתי הוטבע מושג המהפכה הצרפתית לראשונה? בתור מושג דומיננטי ובעל משמעות היסטורית רחבה. עוד פעם, תן לי ניחוש, אורי. מתי הוטבע? כן. 1848. אז ב-1848 היו כל מיני אירועים מעניינים גם בפריז, אבל המושג המהפכה הצרפתית התחיל להיות נדון ולהיות מוטבע בהיסטוריוגרפיה של צרפת ב-1870 בלבד. 90 שנה בערך אחרי המהפכה הצרפתית. עכשיו, אלה סימנים מעידים שמאפשרים לנו רגע להסתכל על הצרפתים, איך הם גדלו, איך הם צמחו. לכל עם יש, לכל קבוצה אתנית, יש איזושהי היסטוריה שונה.
דיברתי איתך בזמנו על שינויים שקרו להולנדים, שלא היו להם אויבים אנושיים כל כך, אז הם לא פיתחו שנאה כלפי האחר. כל מיני דברים כאלה. האנגלים והבריטים היו מבודדים מבחינה פיזית באיים נפרדים מהיבשת. אז גם זה השפיע על ההיסטוריה שלהם. מה השפיע על הצרפתים, שמתוכם אולי נוכל ללמוד קצת לגבי המיתוס של המהפכה הצרפתית? אז במחקר של אבי, דוקטור יהודה כהן, זיכרונו לברכה, התברר שהצרפתים במשך מאות שנים הושפעו בעיקר, מהרבה דברים, אבל בעיקר מתהליך שהתרחש שוב ושוב במשך השנים, מאות שנים של ירידה דרסטית בדמוגרפיה שלהם. הגודל הדמוגרפי שלהם ירד, ודבר שהשפיע באופן חריף על הכוח הצבאי שלהם ועל הכוח הכלכלי שלהם, במיוחד כלפי הכוחות האחרים, הגרמנים והאנגלים באירופה. למשל, במחצית השנייה של המאה ה-14 עד תחילת המאה ה-15, ירדה כמות האוכלוסייה בצרפת בכ-70 אחוז. אתה יכול לדמיין מה זה אומר, ש-70 אחוז נעלמים, ילדים, נשים, גברים, כוח עבודה, אין אנשי מקצוע. יש סקר, למשל, שבין 1328, קצת לפני המוות השחור, עד 1450, האוכלוסייה בצרפת ירדה מ-22 מיליון ל-10 מיליון. ואחר כך עוד המשיכה לרדת עד ל-6 מיליון. עכשיו, מה השפיע על הירידה הזאת? וצריך להבין גם מה קרה באירופה, בשאר המקומות באירופה. למשל, היה באמצע המאה ה-14, המגפה של הדבר, המוות השחור זה נקרא, בצרפת 1347. אז זה הראה גם במקומות אחרים, ובכל המקומות זה גרם לעשרות אחוזים של תמותה והרס נוראי של החברה. אבל בצרפת זה היה עוד יותר חריף. המוות השחור היה אחד משלושת הגורמים שגרמו לירידה הדרסטית בדמוגרפיה בצרפת, אבל בנוסף לזה, במקביל, היה גם אירוע שהתרחש על אדמת צרפת, שנקרא, עוד פעם אתה בתור היסטוריון בטח מכיר יותר את זה ממני, מלחמת 100 השנים. אנחנו עכשיו במלחמה של שנה שלמה שקורית, ואנחנו לא מבינים איך אנחנו יכולים להסתדר עם שנה כזאת ועוד כמה חודשים. איך אנחנו נסתדר? זה דורש משאבים מורליים ואנושיים וכלכליים ומשפחות, איך הן מחזיקות מעמד. אבל 100 שנה של מלחמה, זה קיצץ בפועל, זה גרם להרוגים נוספים על אדמת צרפת, וביחד עם זה תקופות ארוכות, משכי תקופות ארוכות של רעב כבד מאוד, שגם כן גרם בזמנו אנשים, לא היה את הבצורת, לא היה יבולים, אז אנשים מתו. זה לא שהם מייבאים ממקום אחר את האוכל, כמו במאה ה-20 ותחילת המאה ה-21. אז כל זה גרם לירידה דמוגרפית שהייתה חריפה בפני עצמה, אבל ביחס למדינות השכנות, שבעיקר, כמו שאמרתי, גרמניה ואנגליה, זה גרם לבבת אחת חלשות גדולה מבחינת היכולת לספק כוח אדם, ליצור כוח שיוכל להילחם, של חיילים, מבחינה כלכלית, ירידה מאוד גדולה, וזה גרם לטראומה קשה מאוד לצרפתים. ככה אבי אבחן בסקירה ההיסטורית הרחבה שהוא עשה על פני מאות שנים ויותר מ-1500 שנה של היסטוריה של הצרפתים, מאז סוף
האימפריה הרומית, והטראומה הקשה הזאת היא לא הסתיימה באותם 100 שנה של 114 ו-15, זה גם המשיך הלאה. התחילה, קודם כל זה התחיל עוד במאה השמינית, שהראה ירידה דרסטית של מספר האוכלוסין כבר אז, וגם לאחרונה, בין 1800 ו-1900 למשל, במאה השנה של המאה ה-19, אחוז הצרפתים באוכלוסייה האירופית הצטמצם בשליש, מ-15.7 ל-9.7, נמצא במחקר. עוד פעם, זה על פי סקרים ופרסומים מחקרים, מדעיים שנעשו בנושא. זאת אומרת, אם עכשיו רגע, וזה בעצם היה התרגיל רגע, אני לא המחקרי. הבנתי. בתחילת המאה ה-20 היו רק 9.7 מיליון צרפתים בצרפת? לא. אנחנו מדברים כרגע לא על כמות הצרפתים, אלא על האחוז שלהם בסך כל האוכלוסייה האירופית. מה הדומיננטיות של צרפתים בתוך אירופה? הם היו 15%, למעלה מ-15%, והם ירדו לפחות מ-10%. אני מבין. וזה לא שזה אירוע אחד שקרה. על פני מאות שנים היו גלים של ירידה דמוגרפית דרסטית, שהחלישה אותה מאוד, גם פנימית, מבחינת היכולת לקלקל את עצמם ולפתח את עצמם, וגם ביכולת שלהם להתמודד, והם התמודדו, גם במלחמות וגם במדע וכל מיני דברים, מול כוחות אירופיים אחרים, אבל זה החליש אותם מאוד, וזה הטראומה הזאת נצרבה אצלהם, ומה שנמצא במחקר, שזה השפיע קשות על המבנה הפנימי, התרבותי, הנפשי של הצרפתים. מה שאבי עשה בתור מחוקר, הוא לא רק קרא, זה משהו דומה למה שאתה עושה, הוא לא רק קרא את מושא המחקר שלו, אלא הוא נכנס לנעליהם ולתוך בגדיהם ונפשם של הצרפתים במקרה הזה, וניסה להבין, אם הייתי צרפתי, שמאות שנים זה מה שקורה, איך הייתי מרגיש, ולהסתכל על זה, ואחר כך להסתכל על התוצאות במחקר ההיסטורי, מה התרחש. ומזה הוא הסיק מסקנות שיכול להיות שללא הנכונות והאומץ להסתקרן באמת מה קורה לבני אדם שעוברים עליהם טראומות מסוג מסוים כזה, הוא הצליח לפצח ולפענח תהליכים, תהליכי עומק, שמחקר היסטורי לפי מסמכים היסטוריים בלבד, לא יכול לפעמים לגעת בהם. תגיד לי, אז אני רוצה להוסיף על אביך עוד משהו. אולי הוא יתייחס גם לזה. כן. למעשה, תראה, כשאנחנו מדברים למשל על המיתוסים שלנו, אז אברהם אבינו ניצח את מלכי הצפון. משה רבינו, נגיד, הכין צבא שכבש את ארץ כנען. דוד המלך השתלט על כל ארץ ישראל, יהודה המכבי והמכבים גם כן. אם אתה לוקח את ההיסטוריה הצרפתית, למעשה המבחנים הצבאיים הגדולים שלהם הם הובסו. התבוסה הגדולה המפורסמת הראשונה זה יוליוס קיסר, שהוא נקרא לזה, אמנם זה היה בימי קדם, אבל גם אברהם אבינו היה בימי קדם, וזה נכנס, אפשר לומר, לתרבות שלנו. אז יוליוס קיסר, הניצחון הגדול שלו בגליה, זה אפשר להגיד היה גדולתו הראשונה. אחר כך יש לך את קרב הז'נקור שהתחיל את מלחמת 100 השנה. אחר כך יש לך אומנם את מלחמות נפוליאון, אבל קודם כל נפוליאון לא היה צרפתי. רק קורסיקאי, כן. שמשתלטו על קורסיקה רק 60 שנה לפני שהוא נולד. אבל העיקר הוא הובס, הוא הובס. ואחרי זה באו הפרוסים גרמנים, אפשר להגיד הגרמנים,
והם היכו את צרפת לא רק ב-1870-71, אלא כמעט אפשר לומר באותו מקום במלחמת העולם השנייה, שצרפת לא נלחמה בכלל. תוך 3 שבועות היא נכנעה. כן. ואפשר לומר שלצרפתים יש גם מודעות של גיבורים, יש להם סיפורים על גיבורים, יש להם ספרות כזאת על שם, אני יודע, ארבעת הפרשים, איך זה נקרא? לא פרשים. מוסקטרים. מוסקטרים, כן, זה איזה מין סיפור, ויש עוד סיפורים על כל מיני מלחמות, אבל בעצם כן, במבחנים גדלנו הגדולים, על זה. אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. בהחלט. אבל בעצם כשלוקחים את המלחמות הגדולות שלהם, במלחמות הגדולות הם הובסו. וזה כשלעצמו גם כן בטח טבע בתרבותם איזה סימן. זה מעניין שאתה אומר את זה. תראה, אני, כמו שהזהרתי אותך, אני לא היסטוריון ולא חקרתי את הנושא. אני קודם כל זוכר כן שהיה קרב אחד שבו הם לא רק ניצחו, אלא הצילו את אירופה בסוף המאה השמינית, נדמה לי, כנגד המוסלמים שפלשו עד לאמצע צרפת, אם אני זוכר נכון. תשמע, כל הסיפור של המוסלמים, נכון, היה משהו כזה, אבל זה, תראה, זה, המוסלמים, אם אתה לוקח את המלחמות של המוסלמים באותה תקופה, הם לא הצטיינו בצורה של לחימה, הם הצליחו לכבוש, אם אפשר לומר, בשיטות. הם כבשו מהאוקיינוס ההודי עד לאוקיינוס האטלנטי. זה נכון, זה נכון, אבל תראה, היו אז, כשהמוסלמים ממש הקימו את האימפריה שלהם, היו שתי אימפריות, אפשר להגיד, בשלבי התנוונות, זה ביזנס ופרס, והם באו ולפחות לקחו מביזנס את המזרח התיכון, את ארץ ישראל, ואת עיראק הם לקחו מפרס. זה לא היו ניצחונות צבאיים, זה היה איזה מין, אם אפשר לומר, קלף היסטורי למוחמד וליורשיו, שהם באו שם במין מלחמה, אם אפשר לומר. אני הייתי אומר, הם עשו את השיבה לחודש לכל העמים האחרים. הם באו באיזה מין רוח כזאת, רוח פראית. הרי אפילו, כן. אם אני לא טועה, אני לא טועה, בספר בראשית כתוב, פעם אחת מוזכרים הערבים והם פראים, מוזכר שהם פראים, וזה די טבעי, מי זה אותם ערבים, היסוד שלהם? זה ערב הסעודית, זה הבדואים, שככה פתאום זהו, כך ש... אז הם בלמו אותם, כן, נכון, נכון שהם בלמו אותם. אבל אורי, אני רוצה לחבר את כן, למשל, אם ההערה. אנחנו מדברים על המוסלמים, על האימפריה המוסלמית, באו המונגולים ועשו לזה סוף, במאה ה-13, ועשו לזה סוף, ומאז הם שקעו באיזה דיכאון תרבותי, הם רוצים היום להחזיר את עטרה ליושנה. אבל הם לא הצליחו להתמודד עם המונגולים, אם כי מצד שני אפשר להגיד, הם הסלמו אותם, אז כן הצליחו להתמודד. חלקם, כן. אבל הם גם... אנחנו דיברנו על הנושאים האלה, גם על נושא הלאומיות וגם על ההפסד של הצרפתים במלחמת העולם השנייה, וגם על האסלאם וההתחדשות המבוקשת שלו כיום בשיחות קודמות, אבל אני רוצה לחבר רגע או להציע שאולי יש קשר בין ההערה ההיסטורית העקרונית שאמרת לגבי הפסדים שצרפתים נחלו מבחינה צבאית, לבין התופעה שתיארתי קודם של הירידה הדרסטית בדמוגרפיה. כלומר, החל מהמאה השמינית ועד המאה ה-19, הצרפתים ירדו שוב ושוב במין מדרגות ירידה דרסטית כזאת של דמוגרפיה, שהחלישה
גם את הכוח הכלכלי שלהם וגם את הכוח הצבאי שלהם, וייתכן שיש בזה קשר לתופעות ההיסטוריות שאתה צופה לגבי הפסדים צבאיים שהתייחסת אליהם. טוב, נחזור למהפכה הסיפורית. בכל מקרה, השאלה היא, מה עובר, דיברנו על מה שעובר נפשית על עם שחווה את הטראומה הזאת ונצרבת לו שוב ושוב בתרבות שלו, ומה שאבי הגיע לתובנה, שנסמכת כמובן, כמו שאמרתי, על בחינה מעמיקה של ההיסטוריה הצרפתית, זה שבעקבות האירועים ההיסטוריים שחוו הצרפתים, כמו שתיארתי קודם, התפתחו אצל הצרפתים מאפיינים ייחודיים שאין באף קבוצה אירופית אחרת, שהמרכזי בהם הוא הדרך שלהם להביע זעם במצבי משבר. במצב משבר, במשך מאות שנים, היה להם משברים כאלה, אז הצרפתים נטו להביע זעם במצב כזה, בצורה אלימה של הפגנות. אבי, זיכרונו לברכה, קרא לזה שפת המהומות, The language of rioting, או שפת ההפגנות האלימות. וזה תהליך שהתקבע בתור איזה מאפיין תרבותי של איך מתנהגים פוליטית במצב כשחסר לחם במחסנים, יוצא ההמון ובוזז את המחסנים. זה לא שהם מעלים הצעה לדיון בבית המחוקקים, או פונים בעצומה אל המלך, או מוצאים איזשהו שיטות יצירתיות איך לייצר עוד יבול או לסחור. הם מבצעים פעולה אלימה, וזה נעשה סטנדרט. ככה צרפתים מתנהגים. וזה לא שהצרפתים אין להם תרבות גבוהה, והם לא אנשים מעודנים, אבל כשמרגיזים אותם, הם נמצאים במצב שמסכן את הקיום שלהם, הם עוברים למוד כזה של שפת ההפגנות האלימות. זה לא שפת דיבור. זה קשור למהפכה הצרפתית. או, עכשיו נגיע לזה. זה לא שפת דיבור, זה שפת מעשה, שככה הם מתנהגים. וזה ככה הם התנהגו במשך מאות שנים. עם השנים זה התפתח אצלהם, כן? ורק כדוגמה, היו רגעי משבר של רעב קשה בתקופתו של לואי ה-14, היו מהומות מזון קשות מאוד באירופה. אם ניקח אירוע משברי בצד השני של ההיסטוריה, בשנות ה-60 של המאה ה-20, אנחנו יודעים שהיו מהומות הסטודנטים, אלימות מאוד, שהתאפיינו גם יחסית לשאר יחסית לשאר המדינות באותה תקופה של שנות ה-60. ההפגנות האלימות של הצרפתים, בעצם ההיסטוריה הצרפתית רצופה באירועי הפגנות אלימות למשך כל ההיסטוריה. ומה שאבי בחן זה אפשרות, ותכף אנחנו נתפתח את זה אולי עוד קצת, אפשרות שהאירועים ב-14 ביולי 1789 היה עוד אירוע של הפגנות אלימות בסדרת ההפגנות האלימות הצרפתית, לפי שפת ההפגנות האלימות של שהצרפתים פיתחו כשפה פוליטית שלהם, ופשוט איכשהו אפס יצא מכלל שליטה וערפו את ראשו של המלך. אני אומר את זה קצת בהלצה אולי, או בבדיחות הדעת, אבל
כדי לחדד את הרעיון. הרעיון הוא ש... ועכשיו נבחן את זה גם לאור המציאות. אם נסתכל רגע, מה קרה באירועים של אותם שנים, נגיד 10 שנים, 1780, 1775 עד 1785, שבמרכזם היה אירועי הבסטיליה ועריפת ראשו של לואי ה-16. מה שהתרחש, עוד פעם, מתוך עיון במחקרים שבדקו את המסמכים המקוריים שהתפרסמו באותם שנים ממש. צרפתים ממעמדו, לא הסיפורים שסיפרו אחר כך עליהם, מ-1870 ואילך, אלא באותה תקופה מסמכים מקוריים, הצרפתים ממעמדות שונות, בעלי אינטרסים מנוגדים, ביחד, כמעט אפשר לקרוא לזה, יצאו בזעם כנגד המלך הצרפתי. זה המהות של התהליך שקרה באותו אירוע שמתקרא המהפכה הצרפתית. הם נלחצו לפעול בצורה לא רציונלית מבחינתם. הם פעלו נגד האינטרסים שלהם עצמם, בצורה שהיא רצחנית, אלימה, ובוודאי לא מתאימה לשום תיאוריה של ניסיון להביא איזשהו קדמה וסגסוג והישגים רוחניים של תרבות, של חופש ושוויון ודמוקרטיה לעולם. צריך להבין שאותו התנהגות אלימה, קשה לבקר את הצרפתים על האירועים שקרו שם, וגם שקורים כיום בצרפת, מכיוון שאף עם, ואף קבוצה אירופית לפחות, לא עברה את אותם טראומות שתיארתי קודם. אז הם פיתחו איזה מענה איך לשרוד ואיך להגן על עצמם. וזה מה שהתרחש בהיסטוריה שלהם, שהמונים יצאו לרחובות, למשל במקרה הזה של אותו אירוע בפריז של סוף המאה ה-18, הם יצאו לרחובות בדרישה שהמלך, למשל, יישמע להחלטות של אספת המעמדות. אותם המונים פריזאים שדרשו את זה, הם לא היו מיוצגים באספת המעמדות, לא היה להם השפעה על מה שיהיה תוצאה שם. הם בכל זאת עשו משהו שלכאורה מנוגד לאינטרס שלהם. אחר כך המלך, באמצעות הממשלה שלו, הציע רפורמה במיסוי, שהמטרה הייתה אולי להתחיל למסות את האצולה ולהקל על ההמון. אבל הם גילו יחס שלילי כנגד הרפורמה. כי הם עכשיו, כמו שילד באמצע הקניון זורק את הגוף שלו על הרצפה ועושה סצנה של טנטרום לאימא שלו, לא מוכן לקום. אז הם השתוללו. הם השתוללו ולא רצו לשמוע וסתמו את האוזניים שלהם והרגו כל מי שהיה נראה להם לא מתאים. בלי קשר אם הוא בעד חופש ושוויון, ואני יכול להראות לך דוגמה או שתיים, או שהוא מדכא את ההמונים. עכשיו, תופעה כזאת של חוסר רציונליות גם התבטאה בעמדה של האצולה, דרך אגב, גם כן, אני לא אכנס עכשיו לזה, אבל היה כאן התנהגות לא רציונלית, אלימה, ושהיא לא מונעת מאידאות רוחניות אצילות, אציליות כאלה. עכשיו, התיאור שאבי מביא במחקר שלו זה העמדות של הקבוצות השונות, לא רק שלא היו רציונליות, הן בוטעו במרמור, בזעם ובשנאה. זאת אומרת, אם נאמר, יש בן אדם שהוא חילוני ישראלי, והוא חושש שתהיה מדינת הלכה, ושאולי חס וחלילה הממשלה עם קואליציה של 64, נגיד דוגמה תיאורטית, היפותטית, עלולה עכשיו להפוך את מדינת ישראל הדמוקרטית למדינת הלכה דיקטטורית.
אז הוא יכול להביע את הרעיונות האלה. אבל אם הוא יוצא ושורף צמיגים, אז הוא מבטא, הוא עושה את זה בצורה שהיא קשורה לזעם שלו ולחשש שלו ולסכנה שהוא חש, יותר מאשר לאידאות הדמוקרטיות והרוחניות שהוא שואף אליהם. ובפועל, מה שעשו הצרפתים זה בעצם התפרעו בפריז, ותוך כדי ההתפרעות הזאת הם ביטאו דרך זה את אותה שפת הפגנות אלימה שלהם, וההתנהגות של ההמונים הפכה לכך שההמונים שימשו מעין מוסד שלטוני שהוא גם שופט, גם מושבעים, גם מוציא לפועל וגם מעניש. את מי הוא מעניש? אנשי שררה עורפים את ראשם של המלך ושל האצולה, אבל גם כל מי ששמו עליו עין. היה למשל איש שהיה נציג בפרלמנט, והוא רצה לעשות חוקה דמוקרטית בצרפת. הוציאו אותו להורג. למה? מכיוון שלא בא להם בטוב. זאת אומרת, יש כאן אירוע שהוא יצא משליטה, הוא לא נבע ממקורות של שינוי משטר, ואפשר להבין מתוך המחקר של אבי, שאחרי שהוא עשה את הניתוח המפורט שתיארתי, את עיקריו, שהאירועים בקיץ 1789, היו פשוט נקודה אחת ברצף של הפגנות אלימות של זעם המונים, ושהם מבטאים את התרבות הצרפתית כפי שתיארתי קודם. מה מסתבר, אורי, זה שכאשר המחקר ההיסטורי מנתח את המהפכה הצרפתית ואת הגורמים אליה, הוא מוצא כל מיני גורמים, האצולה והמלוכה והמצב הכלכלי וכל מיני, אבל את הגורם הזה של שפת ההפגנות האלימה, מתעלמים ממנו. ובמחקר של אבי נמצא שהוא דווקא היה גורם מרכזי, אחד משמונה גורמים אמנם, אבל גורם מרכזי שפשוט מתעלמים ממנו. מה שמסתבר, וזה עוד פעם על פי בדיקה של מה התפרסם בעיתון, בשבועון, הצרפתי באותה שנה, ותיעוד של עיתונאי שאומר מה קורה בדיוק ליד הבסטיליה, ומה אומרים האנשים, תיעוד מהשטח, כמו שאתה תיארת שאתה מראיין אנשים, ובודק מה הדם ומה הזיעה, ומה השתן של המלחמה ומהקרב. אז אנשים תיארו את זה ותעדו את זה בכתב, וכשקוראים רק את זה, בלי ההסבר על מה בעצם התכוונו ההמונים, אז מסתבר שההמונים לא חיפשו דמוקרטיה. הם לא שאפו לחירות, לשוויון ואחווה, והם פרצו לבסטיליה לא כדי לשחרר אסירים מדוכאים, וערפו את ראשו של המלך לואי 16, לא בשביל לבטל את המלוכה, ולא בשביל להשליט רפובליקה עממית, והם לא השליטו רפובליקה עממית, בפועל. היה שם משטר רצחני במשך, אם אני זוכר, משהו כמו עשור, בלתי נשלט. זה לא ביטוי של מהפכה שמביאה דמוקרטיה. ותוך 10 שנים, כמו שאתה ציינת, הם המליכו על עצמם ברצון. זה לא נכפה עליהם, הם המליכו על עצמם את הקיסר נפוליאון. אפשר להגיד שעד היום זה בא לידי ביטוי. זאת אומרת, אי אפשר להגיד ממה שאמרת שלא הייתה מהפכה, אבל התיאור של המהפכה שונה, נגיד, מפאר את העניין, בעוד שבפועל מה שהיה באותו זמן, מה זה מהפכה? שמשנים את סדר הדברים, הופכים את סדר הדברים. אז הפכו את סדר הדברים, אבל אורי, לא יפכו, זה בדיוק העניין. שאם אתה יכול להגיד דבר כזה,
רצו אפילו מתוך איזה רגשות קמאיים להשתחרר מהשלטון של המלך, והביאו קיסר. אז הם היו אמורים להשליט דרך אחרת של שלטון, והם השליטו דרך זהה של קיסר. לא רק זה, הם המשיכו אחר כך עוד מלכים ועוד קיסר, נפוליאון השלישי נדמה לי או משהו כזה. זאת אומרת, ודמוקרטיה הם קיבלו רק 90 שנה אחר כך בכפייה מבחוץ, בגלל שהם הפסידו במלחמה. אז לתאר מעשה היסטורי כמכוון למשהו אחד, ובפועל הוא מבצע משהו אחר, לא בגבולות של שנה, שנתיים, ואחר כך הם מסתדרים ומתאפסים על עצמם, בגלל שהם עשו את זה בהרבה אלימות, אלא במשך עשרות שנים, זה תיאור מעוות המציאות להגיד שהייתה כאן מהפכה לשחרור מהעריצות. אם אני מנסה קצת להסתכל על מה קרה לשאלה שהבטחתי לשאול, זה מתי ואיך רקחו הצרפתים את המיתוס הזה של המהפכה הצרפתית. אם היא לא הייתה באמת מהפכה לשחרור מעריצות, ואם זה לא הייתה כוונת האנשים שעשו אותה, ואם הם בפועל לא ביצעו אותה, אז באיפה צץ הרעיון הזה שיש מהפכה צרפתית? מסתבר שבמקביל להקמת הרפובליקה השלישית הזאת הדמוקרטית ב-1870, רק אז החלו לבנות את המיתוס הזה. זאת אומרת, זה לא שאף אחד לא אמר את המילה מהפכה צרפתית במשך 90 שנה, ורק אז התחילו לדבר אותה, אבל להכניס אותה בתור תזה היסטורית מקובעת ומוטבעת, למשל ב-1876, נמצא במחקר של אבי שנוסדו כמה ביטאונים היסטוריים על ידי אחד גבריאל מונוד, אם אני קורא את זה נכון מצרפתית. הביטאונים האלה טיפחו ועיצבו מיתוס של כאילו הייתה מהפכה 90 שנה קודם, ושכאילו היא זאת שהביאה את הדמוקרטיה לצרפת, ושים לב, והיא שלכאורה היישום שלה היא הדמוקרטיה של הרפובליקה הנוכחית של סוף המאה ה-19. כן. כלומר, ושהיא לכאורה הביאה את אותם עקרונות זכויות האדם לא רק לצרפת, אלא לעולם כולו. וזה היה אג'נדה פוליטית רלוונטית לאותם שנים של 100 שנה אחרי המהפכה הצרפתית. והם היו כל כך חדורי מוטיבציה להשליט. אתה דיברת על התפיסה ההיסטורית של הצרפתים את עצמם. אז בביטאונים האלה הם למשל השתמשו במונחים, למשל כמו צרפת הנצחית, אבות אבותינו הגלים, כן? הם הדירו מהביטאונים האלה כותבים קתולים, רק פרוטסטנטים, יהודים ובונים חופשיים, ככה נאמר במחקר, שהיו רוב הכותבים. והם בעצם בנו לעצמם איזשהו אתוס, מיתוס, שמתאים לאג'נדה הפוליטית הנוכחית שלהם. היה חשוב להם לתאר את הדמוקרטיה של הרפובליקה השלישית של צרפת ב-1870 והלך, כהתגשמות מטרותיה של אותה מהפכה. ובכך אולי גם למנוע התעוררות של מהומות ומהפכות חדשות, כי הצרפתים כל הזמן עושים מהומות. אז תראו, עשינו מהומה בזמנו, והנה השגנו כבר את מה שרצינו במהומות, אז אפשר להירגע. הם ניסו לצייר את כל המהומות האלה כמונעות מאידיאלים, שאכן היו אידיאלים כאלה בסוף המאה ה-18. היה הוגה דעות בשם סייס, שדיבר על כל אותם רעיונות, זה לא מצוס מן האצבע. אומרים שלשקר אין רגליים, אבל אומרים שגם השקר החזק ביותר זה שהוא מעורב עם קצת אמת, נכון? כן. זה בעצם התזה שאבי מציע כאן לעולם. בסדר, תזה מעניינת.
ואם אני רוצה ככה לסגור את השיחה, כי אני מבין שאנחנו לקראת סיום. נכון. אז אני רוצה רגע להביט רגע על מה שקורה כאן ועכשיו בצרפת, ולהבין, להסתכל על זה ברטרוספקטיבה. אגב, אני רואה כאן משהו נחמד שדילגתי עליו, שב-1959, אמצע המאה ה-20, התפרסם ספר היסטורי של ג'ורג' רודה, שחקר את ההיסטוריה הצרפתית, והוא מציג תזות היסטוריות עכשוויות של אמצע המאה ה-20, והוא מציין שיש זרם של הוגים שמתייחסים בשלילה לעצם קיומה של המהפכה כזו. זאת אומרת, המיתוס הזה שנבנה בסוף המאה ה-19, באמצע המאה ה-20, עדיין לא כבש את הלבבות ואת הדמיון של כל ההיסטוריונים. בכל מקרה, בוא נסתכל על הצרפתים רגע בעין טובה. קל לנו מבחוץ לבקר אותם, כן המציאו, לא המציאו מיתוס. כמו שאתה אומר, גם אצלנו, רחמנא ליצלן, לא כל המיתוסים שמספרים בבית ספר מסתבר שהם נכונים. למה הם פעלו ככה ומה הם השיגו בזה? הם המציאו, נקרא זה, רקחו את המיתוס של המהפכה הצרפתית, לא רק מסיבות הפנימיות הפוליטיות שתיארתי קודם, אלא זה העניק לצרפתים גם יתרונות חשובים מאוד בזירה האירופית ואפילו בזירה הבינלאומית. כי המיתוס הזה שיבץ אותם במשבצת של מנהיגים אידיאולוגיים באירופה, שמובילים רוחנית את האירופים, כמו שאתה התייחסת לזה בתחילת שיחתנו, שאנחנו אמנם לא מביאים את הכלכלה המסיבית של גרמניה ואת כוח האדם הגדול וכו', אבל אנחנו מוסיפים לזה אולי דיבור פומפוזי וגאוותני כזה שמאפיין את הדיבור הצרפתי. אנחנו אבי אבות זכויות האזרח והאדם, ואנחנו הבאנו את הרעיונות האלה. אנחנו, בהתאם לכך, הם גם תפסו מקום מרכזי בהובלת הקמת הקהילה האירופית ואחר כך האיחוד האירופי אחרי מלחמת העולם השנייה, ביחד עם הגרמנים. הגרמנים הביאו את העוצמה הכלכלית, והם הביאו את המובילות האידיאולוגית. וזה עזר להם לפצות על חולשה דמוגרפית, כלכלית וצבאית ביחס לשאר קבוצות האירופיות, אבל הם גם זכו בכך להיות לא רק מובילים דומיננטיים באירופה, אלא גם במעמד, אפשר להגיד, שווה ערך בעולם כולו למעצמות עולמיות. והדוגמה המובהקת זה שהם הצליחו לקבל ועד היום להחזיק במושב קבוע במועצת הביטחון, כמו שיש לרוסיה, כמו שיש לסין, כמו שיש לארצות הברית. אי אפשר להשוות את צרפת, עם כל הכבוד והערך של התרבות הצרפתית היפה והאיכותית, לכוח הצבאי, הדמוגרפי, הכלכלי והגיאו-אסטרטגי של שלושת המעצמות הגדולות שתיארתי קודם, הזכרתי אותם קודם. הם עדיין נמצאים במצב שהם נחשבים כבעלי דיבור, אפילו, כן, מי מוביל את המסע ומתן על הפסקת אש בלבנון כיום? צרפת, יחד עם רוסיה ועם ארצות הברית. אז המטרה של התיאור הזה זה לא לצייר פגמים בהתנהגות של הצרפתים, רק להבין מתוך באמת אמפתיה, הסתכלות דרך העיניים שלהם, שאירועים היסטוריים מסוימים, ייחודיים להם, סליחה, עיצבו את
הם מאפיינים שלהם, עיצבו את הדרך פעולה שלהם, והמצאת המיתוס על המהפכה הצרפתית שרתה את האינטרסים החיוניים שלהם להגן מפני סכנות שמאיימות עליהם. ואם מסתכלים על מה שקורה היום, הצרפתים נמצאים, כמו שאמרתי, בעמדה מובילה, גם בייחוד האירופי וגם במועצת הביטחון של האום, ואומות העולם נותנות להם כבוד ומחשיבות את עמדתם האידיאולוגית, הרוחנית, בזכות האצטלה של היותם מייסדי זכויות האדם והדמוקרטיה בעולם, מבשרי, כן? זה אומנם לא מבוסס על אירועים היסטוריים, אלא על מיתוס שנרקח בערך 100 שנה מאוחר יותר, אבל הפך לנחלת הכלל. וכיום אומרים, כמו שאומרים, תהיו אמיצים כמו הלמד ה', למרות שהמיתוס הזה, אתה הראית במחקר שלך שהוא מבוסס על תיאור מאוד חלקי, וחלקם אפילו שקרי של העובדות, אז גם כאן זה מבוסס על מיתוס, שהוא לא מבוסס על כלל התמונה שקרתה. ומה שמעניין זה שהצרפתים, כמו שתיארתי ברעיון קודם איתך, הם אחרי מלחמת העולם השנייה פסקו מלהיות בעצם קבוצה לאומית נפרדת, הם העדיפו והשתתפו ביצירת, בתקופה הפוסט-לאומית, ליצירת מין על-לאומיות כלל אירופית באמצעות אותו מנגנון של איחוד האירופי, לבטא את זה דרך האיחוד האירופי. אבל הם המשיכו להיות מובילים של זה בתוך האיחוד האירופי על סמך המיתוס שתיארנו, ויחד עם זאת, זה שהם היום מזדהים יותר ככלל אירופי מאשר עם ייחודיות צרפתית מובהקת רק שלהם, עדיין יש להם מאפיינים ספציפיים להם, ואחד מהמאפיינים האלה זוהי שפת ההפגנות האלימות שמתרחשת עד היום. אם אתה מסתכל על מהומות של 2007 של המוסלמים, הנושא של המוסלמים בצרפת הוא מרתק, ודיברנו על זה גם כן ברעיון קודם. הדמוקרטיה הצרפתית היא שונה מדמוקרטיות אחרות בעולם, היא תבולה, ככה אבי ניסח את זה, בסמכותיות שלטונית. כמו שיש הנשיא הצרפתי שיש לו סמכות גדולה והוא חי בארמון, כמו שאמרנו. זה מקושר להיסטוריה הצרפתית. ולמשל, תוך שנים ספורות קיבלו כשר סמכותי עליהם אחרי המהפכה הצרפתית. ולמרות שערפו ראשו של מלך, הם לקחו עוד שני מלכים אחרי נפוליון, ואחר כך עוד כשר. וכמו שאמרנו, דמוקרטיה רק נכפתה עליהם מבחוץ, אבל גם אז היא נשארה כדמוקרטיה סמכותנית מאוד. אז הם הפעילו את הסמכותניות הזאת על המוסלמים וצאצאיהם שהגיעו לצרפת, והפעלת הסמכות הזאת מול המאגרים המוסלמים היא שונה בדרך שבו התנהגו שאר המדינות באירופה כלפי המוסלמים וצאצאיהם, המאגרים המוסלמים. התוצאה הייתה, מה שנמצא במחקר, זה ש-70% מהצעירים שהם צאצאי המאגרים המוסלמים, כלומר מוסלמים שכבר נולדו בצרפת, הם רואים עצמם, לפי המחקר הסטטיסטי שנעשה, רואים בתרבות הצרפתית את התרבות שלהם. ולא רק זה, אלא הם ביטאו את זה במה שאמרתי, במהומות האלימות, למשל של 2007 בפריז, שבו הם בעצם השתמשו בשפת המהומות האלימה של הצרפתים, כדי להביע את הזעם והמחאה הספציפיים שלהם על פרברי העוני שבהם הם חיים וכו'. ומעניין להבין, לראות את זה, שגם כאשר מדובר על בעיות מהסוג הזה, השפה הפוליטית הייחודית של הצרפתים כאילו נדבקה והדביקה אותם,
וככה הם פעלו בהתאם. טוב, בוא נעצור פה. תודה רבה. תודה גם לך, אורי, ואנחנו... אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.